אני חושבת את זה. לא. וואלה. זה לא נוח לי. אין מה לעשות, את צריכה לראות אלגנטית. תשקולי ותעשה לי מחיר. ותוציא לי את השאריות של הכתף. אני לא יכול לחיות ככה, בסדר? יאללה, תבוא תשב. אני הכנתי מילוי שתתפור. ואין לה בושה. לאמא שלי אין בושה בגוף שלה. אין לה בושה בשום דבר. היא שאבה את כל הביטחון לתוך כל גרם של שומן בגופה, ולי לא השאירה כלום.